שלום עליכם מלאכי השרת. השבוע נגמר, הכנות לשבת. בואו נתחיל. ושיבתכם לשלום מלאכי השלום מלאך עליון מלאך רחמים עונג שבת שלום לכולם. אנחנו הולכים ומעמיקים לתוך ספר ויקרא, והיום פרשיות אחרי מות קדושים. פרשת אחרי מות פותחת בהתרחשויות שלאחר מות שני בני אהרון. התורה מתארת את סדר כניסת הכהן לקודש הקודשים, מקום מאוד מאוד קדוש, ביום הכיפורים, והיא מזהירה שלא להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש. בהמשך בפרשת קדושים מפרטת התורה מגוון רחב של מצוות, כמו ואהבת לרעך כמוך ושמירת שבת ואהבת הגר, שגם על זה אנחנו נדבר, איסור לקיחת שוחד ועוד, וגם מצוות התלויות בארץ מוזכרות בפרשה. אבל בואו קודם כל נציג את האורחים שלנו להיום. הרב ידידי אלי עמר. שלום נתי, שלום. עונג שבת שלום. עונג שבת שלום, ברוך הבא. אלי פולקס, סמנכ"ל איחוד הצלה. ברוך הבא. דני שטג, דני שטג. תודה. השחקן, האומן, המוזיקאי ומה לא, אני תכף הולך להתנפל עליך גם כן. קצת התלבשתי חגיגי בגלל שעברנו קצת לפני כמה ימים את יום העצמאות כזה, כחול לבן. שבת יש לה הרבה כינויים, אנחנו מכנים אותה בין היתר גם קלה, כמו שכולנו מכירים מהפיוט, בואי קלה, בואי קלה. אבל גם כמלכה, בואי חלה שבת מלכתה. כתוב במסכת בבא קמא, רבי חנינא היה מתעטף ועומד בערב שבת והיה אומר, בואו ונצא לקראת שבת המלכה, ורבי ינאי היה לובש את בגדי השבת ואומר, בואי קלה, בואי חלה. חשבתם פעם למה דווקא קלה ומלכה? אז אני ראיתי הסבר יפה שמחבר הספר נופת צופים. הוא כתב שהשבת היא בבחינת שני התיאורים הללו. מצד אחד היא כמו מלכות, שיש לפחד ממנה ולנהוג בה ביראת כבוד ורוממות, ומצד שני היא קלה, כפי שקלה חביבה על חתנה. אני חושב שהשילוב הזה של לקבל את השבת מתוך יראה, אבל גם מתוך אהבה, הוא השילוב המנצח. ובכלל, תמיד כשיש התארגנות לשבת, בבית, בבגדים, יש איזו תחושה שהמלכה מגיעה לעיר. ידידי היקר, הרב אלי עמר, אני רוצה להתחיל בציטוט מתוך הפרשה. נתי, לפני הציטוט שאתה מצטט, כן. עצם הפרשה שאנחנו נמצאים בה, שזה למעשה אחרי מות קדושים אמור, אז דורשי רשומות היו דורשים אחרי מות, אחרי 120 של האדם, קדושים אמור. זאת אומרת, תגיד עליו רק את הדברים הטובים, למרות שאנחנו, כמו שאתה תכף תציג, אנחנו מדברים על קדושת החיים. אבל התורה דואגת גם לקדושה שלאחר מכן, קדושת הדיבור, כבוד האדם, גם אחרי 120. אחרי מות, קדושים אמור בשמם של הפרשיות. יפה מאוד. אבל כמו שאתה הספקת להכיר, אני הולך להיות קצת בעייתי. אני מצטט מתוך הפרשה, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת אליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. כל העניין הזה של קדוש, גוי קדוש, עם קדוש, קדושת החיים כמו שאמרת, קדושת המת, מה כל העניין הזה של קדוש? קודם כל בואו נפתח את זה קצת. המילה קדוש למעשה זה סוג של מילת קוד ביהדות. כאשר מופיע המילה קדוש, יש לה סוג של משמעות. בפרשת השבוע שאנחנו אומרים קדושים תהיו, המשמעות שלה זה להימנע מהעריות. כך שלמעשה זה מביא אותנו למקום של קדושת הנפש, למקום שבו דורשים מהאדם להתגבר על הנטיות, על היצרים הטבעיים שלו, ולדעת לאזן אותם, להביא אותם לאיזון נכון. שזה גם קדושת הגוף. בין הצרכים מצד אחד, לבין ההפקרות והפורקן מן הצד השני, לתת את האיזון המתאים. נכון. ופה למעשה נכנסת המילה קדוש. את המילה קדוש אנחנו מוצאים ביהדות במספר מקומות, קודם כל בית המקדש.
המקום שבעזרת השם ייבנה במהרה בימינו, אנחנו נכון. מצפים, אז הוא למעשה מסמל גם את המילה קדוש, בית המקדש. מוסד הנישואין, כאשר אנחנו עומדים תחת לחופה, אנחנו אומרים, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת מושב ישראל. ויש לנו כמובן, מעל הכל, את יום השבת. אנחנו נמצאים פה בסעודת עונג שבת, נכון. אנחנו מרימים את כוס היין קידוש. ועושים למעשה את הקידוש. אנחנו עושים פעולה שלמעשה קדושה. אז מה הפירוש, מה מילת הקוד של הקדוש? קדוש למעשה ביהדות מסמלת את המילה נבדל, מיוחד, את הייחודיות. למשל, בית המקדש זה מקום שמיוחד להשראת השכינה. יש לנו במקביל את הקידוש, שאנחנו עושים אותו ביום השבת, שהוא למעשה מקדש את השבת נכון. יותר מאשר שער ששת ימי בראשית, ששת ימי המעשה. ויש לנו כמובן את מעמד הנישואים, שבו הגבר והאישה מתייחדים בקדושה ובתארה, והם למעשה אומרים, זה מתאים, המילה, הרי את מקודשת לי, מובדלת, מיוחדת, מופרשת, וכך למעשה עם ישראל נקרא גוי קדוש. שמירה מפני עריות, שמירה מכל הדברים שמופיעים בפרשת השבוע שלנו, פרשת קדושים. עם קדוש של גם עם שהוא מופרד משאר העמים, כי התפקיד שלו הוא קצת שונה. האחריות שלו היא גדולה. כן, יש לנו כבוד האדם לכולם. נכון. לגויים ישנם שבע מצוות בני נוח, ואם הם עושים אותם, זוכים לחיי העולם הבא. ובמקביל לנו, כעם ישראל, קיבלנו אחריות קצת יותר גדולה. קצת יותר משבע. לתרייג מצוות. כך שלמעשה אנחנו נקראים גוי קדוש. מובדל מהבחינה הזו של האחריות, לא מבחינת ההתנשאות. כן, כן, שזה... נכון, נכון. אלי פולק, מנכ"ל איחוד הצלה. אני חושב שמתמול שהרב אמר, קדושת החיים זה בעצם מה שאתם עושים. איך הגעתם לזה? זה סוג של מפעל חיים או שזה פרויקט אחד מי? זה גם וגם, משולב מאוד. קודם כל אני רוצה לציין שאני נמצא בשולחן שבת, ופעם ראשונה שאני יושב בשולחן שבת רגוע. אצלנו המתדבים לא יושבים רגועים בשולחן שבת, כל מה חוששים מפני בדיוק הקריאה שתבוא ולחוצים. אני לא פעם ולא פעמיים בשולחן שבת, מגיע סוף סוף שבוע שלם, לא רואים את הילדים בקושי, יושבים בשולחן שבת, עושים קידוש, ועד מגיע המקרה, שלפעמים חוזרים ממנו אחרי שהילדים ישנים. השולחן שבת שלנו הוא משולחן... שולחן דינמי. כן. אז זה לציין בגלל שולחן שבת. לגבי באמת מה ששאלת, למעשה הכל נתן זה מודל שהתחיל בניו יורק, לפני 25-30 שנה אפילו יותר, ששם בעצם הם חיפשו מישהו שהם לא רצו לסמוך על אומות העולם, על הגויים, על אנשים שלא מספיק יש להם ערך לקדושת החיים. ובארץ זה הגיע בשלהי שנות ה-90, דווקא הגיע במקרה מאוד מאוד סימבולי. שמה, מה אתם עושים בעצם? בפועל, בפועל? המטרה העיקרית זה למעשה שכל אדם בעל הכשרה רפואית, יהיה לו את כל הציוד המתאים להצלת חיים, הוא יגיע בדקות הראשונות מהתרחשות האירוע, וזה לא משנה אם זה תאונת דרכים, או זה תינוק שנחנק, או כל דבר אחר, וייתן את המענה הראשוני בדקות הראשונות. הדקות הראשונות ברוב המקרים הן דקות קריטיות שקובעות בין חיים למוות או בין חיים לחיים אחרים, מה שנקרא. אני באמת אתן לנקודה הזאת איך זה התחיל פה בארץ, מסיפור בשכונה, בשבת, בבוקר, יהודים יוצאים לבית כנסת אחרי התפילה עם תליתות ככה לבושים בשכונה חרדית בירושלים. רצה להם אמא עם תינוק כחול ביד, כולו כחול, ואומרת, מגישה להם אותו, אומרת, תצילו אותו, תצילו אותו. כולם מסתכלים עליה, מסתכלים אחד על השני, מה נעשה איתו? אחד לקח, דפק מפה, דפק משם, אבל לא ידעו מה לעשות איתו, ובאמת התינוק הזה נפטר. לאחר, באותו שבת, נפלה החלטה, אמרו, למה שלא נדע מה לעשות איתו? נכון. אם אנחנו יכולים לעזור, כמובן, הזמינו אמבולנס, מגיע אמבולנס אחרי 20 דקות, 25 דקות, במקרה, בשבת, בתוך שכונה חרדית, לפעמים 12 דקות, אבל זה כבר מאוחר מדי בכל מקרה. הלכו והתחילו ללמוד קורס של עזרה ראשונה, בשביל שכל אחד ידע מה הוא עושה עם הדבר הזה. כך נפתח ההצלה הראשון בארץ, זה היה בתחילת שנות ה-90, והתחיל בירושלים ובני ברק ותל אביב וחיפה וצפת, וככה התחיל הצלות קטנות למיניהם. איחוד הצלה, למעשה ב-2006, הלך ואיחד את כל ההצלות האלו לגוף אחד גדול שנקרא איחוד הצלה. אז מנינו ב-2006 350 מתנדבים, והיום אנחנו 2,000 מתנדבים בכל הארץ, מדן ועד אילת. ומה שיפה בזה, זה שיש אצלנו מכל הסוגים. זה דתיים, זה חילונים, זה ערבים, זה מתנחלים, ימין ושמאל, וכולם מאוחדים, אם נקרא לזה שולחן שבת, עונג שבת, כולם מאוחדים בהצלת חיים ביחד,
למטרה של הצלת חיים. זה כל כך, כל כך חשוב. אתה אומר לעצמך, איך לא חשבו על זה קודם? וזה לא פועל רק לגבי יהודים, זה לגבי כולם. אבל יושב לידך אדם שאני מאוד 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 אוהב, שלקח את העניין הזה של קידוש ועשה הפרדה בין החיים שלו כשחקן לבין החיים שלו בבית, והוא אחד האנשים שמהווה בשבילי מודל איך לעשות את זה. ואני רוצה לשאול אותך, אתה סללת דרך להרבה מאיתנו שרצו לשמור על הזהות היהודית שלהם, מצד שני לא לאבד את התפקיד בעולם הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. איך אתה עושה את זה? פעולה, אני אמום לשמוע את זה, קודם כל, נתי. לא, מה? זה ככה. מקצת שבחו בפניו. לא, אני ממש מופתע. אני אגיד לך את האמת, כי אני באמת שמרתי על זה הרבה שנים בסוד. את התקופה שהיא לא כמו עכשיו. עכשיו, לפני בערך, לפני 10 שנים, השמיים קצת נפתחו לגבי הקבלה של התורה מאנשים חוזרים בתשובה. אבל לפני 10 שנים, 12 שנים, אני אישית חטפתי יריקות ובעיטות. אני יודע. על, על זה אני גם כל כך מעריך את זה. תשמע, אתה עמדת נגד קיתונות רציניים של התנגדות. כשאני רציתי לעשות את הצעד הזה, אז אמרתי, איי, אבל דני שטג. וואו. אבל דני שטג. וואו. איפה זה נמצא היום? אתה מצליח... תראה, אני שם כל הזמן. אני מההתחלה הייתי שם. הייתה תקופה שרציתי לעבור לצפת ולבני ברק ולירושלים, אבל אשתי תפסה אותי ואומרת לי, תשמע, עצור, אתה לא חייב... כדי להתקדש ולהתקרב לקדוש ברוך הוא לבורא, אתה לא חייב לעבור למקומות האלה. אתה גם יכול לקדש את הקדוש ברוך הוא בתל אביב. יש מקומות תורים בתל אביב, יש בתי כנסיות. אולי זה דווקא מקום שממנו אתה יכול יותר לקדש את הקדוש ברוך הוא. שזה השער המערבי של ארץ ישראל. זה נכון. אתה יודע, מהים באים ישר לתל אביב. למה שלא להתקדש שם המקום? לגמרי. וכבר הוא מקודש. היה באנשים קדושים שם, הסנדלר, הרב פיש, היו שם אנשים גדולים מאוד שגרו שם. ושמחתי שנשארתי. אני עדיין, כן, אני עדיין שם, אני עדיין במקצוע. כן. אני עובד בקאמרי, אני כן. עובד בתיאטרון הזירה בירושלים. יש לי תוכנית רדיו עכשיו גם, וממשיך. מיכאל אל חייל, אתה רק הולך מעלה, מעלה. ברוך השם. סוד קטן, אתה גם מחזן בבית כנסת. לא הייתי קורא לזה מחזן. אתה מחזן. לא? לא, לא. לא זה? לא, לא, באמת שלא. אז... לא, לא מצניעות אני אומר לך. אני פשוט שליח ציבור כי ככה זה יצא. אין כי, זה פשוט ככה. כי אתה שליח ציבור, כי הקדוש ברוך הוא מינה אותך. אבל אני רוצה לקבל איזה, אתה יודע, עד שאני אבוא אליך לשבת, אני רוצה כבר עכשיו לקבל איזה טעימה אם אפשר. אתה לא תשמע אותי אומר, אתה יודע, שר... אתה... אני לא בכיוון הזה. בסדר, אתה מביא משהו מאוד אותנטי, מאוד אמיתי. וזה יותר חשוב, אתה יודע, זה לא משנה, בן אדם יש לו קול כמו של... לא משנה מי, איזה זמר אופרה. אתה, אם אתה מתחבר לזה, אתה כשחקן, אני הייתי רוצה לשמוע אותך. דווקא בגלל היכולת שלך להתחבר. דווקא בגלל זה. מה מעניין אותך לשמוע? שיר? שיר, כן, כן. ניגון, משהו. פשוט. הכי פשוט. אני אשיר, סתם, את השיר של רבי ישראל נג'רה, שעכשיו אני עושה הצגה פשוט בהשראתו, בתיאטרון הזירה, הבמאי גיא נתיב כתב הצגה בהשראת הכתבים שלו. זה לא הצגה בכלל דתית, ממש לא, יחסים בין בעל ואשתו, שהבעל פשוט מתחיל להתעמק בכתבים של רבי ישראל נג'רה, ולאט לאט הוא נבלע לתוך הכתבים ומתחיל להשתגע ומאבד את אשתו. לא עלינו. כמובן. אבל הסוף הוא טוב שהוא חוזר לאשתו והוא מבין שהוא פשוט עלה יותר מדי גבוה. מי משחקת את אשתו? יארה וולפה. בכל מקרה, הוא כתב שיר, אני לא שאל את זה בהצגה דרך אגב, אבל הוא כתב שיר ששרים אותו על שולחן שבת. הוא הולך ככה. יא ריבון עולם ועל מיה ועל מיה נתו מלכה מלך מלכיה מלך מלכיה אנתו מלכה מלך מלכיה מלך מלכיה. זהו, עוד אחד, עוד אחד. לחיים. חיים, חיים, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. אוקיי, הרב, הפרשה בין היתר מצווה אותנו גם על ואהבת לרעך כמוך. פיין, כל טוב ויפה, את זה אנחנו מבינים, אבל איך אפשר לצוות
על מישהו לאהוב מישהו או משהו. איך אפשר לצוות על הלב לאהוב? הרי אהבה זה דבר שבא. אהבה פורחת. כן, אהבה ממבט ראשון. שהולכת במבט שני, ושאהבה פורחת, אז היא פורחת לגמרי אחרי זה. השאלה היא באמת מה זו אהבה, ואיך ניתן לשמר אהבה. אם אנחנו מדברים במערכות בין אישיות, חברתיות, ואם אנחנו מדברים במסגרת הזוגיות, במסגרת המערך המשפחתי, איך אנחנו יכולים באמת לשמר את האהבה. שלמה המלך אומר, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה. ונהרות לא ישטפוה. אני לא יודע, האהבה שאנחנו מכירים היום, כל רוח מצליחה לכבות אותה כמו נר. אז על איזו אהבה דיבר שלמה המלך? למעשה, פה זה מביא אותנו למקום, איך האלוקים מצווה אותנו לאהוב. אהבה, בוא נתחיל עם הקטע הקבלי, אהבה בגימטריה זה 13. נכון? זה גם אחד, איחוד הצלה, אחד. זה למעשה מסמל את הספרה אחד. ואהבת לרעך כמוך. אתה אחד, 13, רעך 13. 13 ועוד 13, 26. ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא שם הוויה ברוך הוא, יוד קי וו קי. למעשה, אהבה זה סוג של יצירה. אנחנו יוצרים במסגרת הביתית, במסגרת המשפחתית, אנחנו פשוט יוצרים אהבה. האהבה הזו באה לידי ביטוי אין במערכות של הורים וילדים, שאני נותן לילד, ולהבדיל שהילד נותן לי. מה זאת אומרת שהילד ייתן לי? למשל, שיעשה משהו בענייני הבית, תוריד את הפח. מה, אני, הכוונה אליי, שאני צריך להוריד את הזבל? כן, כן, אתה חלק נושא בעול בבית, אתה חלק ממשתתפי הבית, ואז הוא מתקשר אל הבית. אותו דבר, גם בין מערכות, בין בעל לאישה. כשאנחנו מדברים על אהבה, אנחנו מדברים על נתינה. אבל פה למעשה חשוב מאוד לתת, מה אנחנו נותנים? אני נותן לא מה שאני אוהב, אלא מה שהשני צריך. אם אני יודע לתת את מה שהשני צריך, אנחנו יצרנו פה חיבור, וואי. חיבור מאוד חזק, וזה גם תקף למערכות החברתיות. זה תרופה לכל מערכות הזוגיות בכלל. תאמין לי, לא תמיד התרופה מגיעה שהיא מתוקה. היה פעם איזה חתן צעיר, תשמע, סיפור אמיתי. חתן צעיר שהגיע יום השנה הראשון לנישואין, והוא רצה לקנות לאשתו איזה מתנה יפה. אז מה בדרך כלל קונים לאישה מתנה ליום הנישואין? אז יש כל מיני בוסר, דברים כאלה שבעלים, איפור, תכשיטים, כל מיני דברים שמדברים לנשים. לא, היה לו דווקא רעיון מאוד יצירתי. אשתו במהלך השנה החולפת, היא ביקשה ממנו לעשות הרבה שיפוצים בבית. לבחור היה ידיים טובות, קדח לי פה, צדר לי שם, צ'פץ, תצבע. בקיצור, מקדחה לא הייתה לו. כל פעם זה מהשכן, מהחבר, ממישהו. הוא החליט לכבוד יום השנה. מקדחה. שיהיה מקדחה בלי רמזים, בלי מס ערך מוסף. מקדחה. מה שהיא צריכה מהיום זה פשוט נגמר. יש קדיחות, יש שיפוצים. היא כמובן ממתינה, הגיעה שעה 6 בערב, יום הנישואין הראשון. מה הוא הולך לקנות לה? הוא הלך, מגיע הביתה, עולה במדרגות, מתנשף, סוחב ארגז, הוא קנה את המקדחה הטובה ביותר, עם כל התוספות, הרוטט והכלים המשתלבים. עטף בסרט כמובן לא היה בטמבור, הוא היה צריך לקפוץ לחנות של המתנות ממול. עטף, קשר בסרט, הביא. והיא רואה אותו מזיע. אם הוא קנה זהב, זה משכנתא. מה, זה כזה משקל כבד? היא פותחת את הסרט, קוראת את העטיפה ומקדחה. היא קיבלה אלם, אבל אז היה שם פתק. מזל טוב לאשתי היקרה. נכון, תמיד חיפשת מי שיקדח לך ויעשה לך, והיא צריך להשיג מקדחות, זה נגמר. לכבוד יום השנה הראשון, קניתי בשבילך מתנה מקדחה. אישה חכמה, הייתה מיד זורקת לו את המתנה בפנים, הוא בתמימות עשה את זה, אבל לפעמים התמים לא בדיוק פועל בחוכמה מהכיוון השני. ואז היא לקחה את הפתק ואמרה לו, תודה רבה, אני שמחה. קנית לי מתנה יפה. חלפו חודשיים, הגיע היום הולדת שלו. היה במתח, מה הולך להיות, מה היא תקנה לי, מה קונים לגבר? חולצה, חגורה, עניינים, מתנות לגבר. שש בערב היא מגיעה הביתה עם ארגז גדול ויפה. מה היא הכניסה שם בשביל כזה ארגז גדול? הוא פותח את הארגז ומוצא מבפנים קופסת תכשיטים. היה כתוב שם פתק. נכון, תמיד הפריע לך שהתכשיטים שלי זרוקים בארון? זה נגמר. קניתי לכבודך תכשיטים כדי שיהיה לי איפה לאחסן את הדברים. הוא אומר לי, ואז קלטתי. המתנה זה לא מה שלי חסר, זה מה שהשני צריך. אם אנחנו חושבים על הצורך של השני, אם זה במערכת חברתית, אם זה במערכת המשפחתית, אם זה במערכת בין אישית, אנחנו יוצרים אהבה. זה לא משהו שמגיע עם הרוח. זה לא יאמן, גם במקום שאתה משקיע בו אהבה, לאט לאט אתה מתקשר למקום הזה. אני גם רוצה להגיד להוסיף משהו על מה שהרב אלי אמר, שכדי לתת לשני מה שהשני צריך, צריך ללמוד מה הוא צריך. כי נכון. הגבר שונה, והאישה שונה, וילד שונה, ואפילו גם המאה הארצות שונים מאיתנו.
ממש. צריכים ללמוד מה הם צריכים, מה הם לא צריכים, כדי ליצור עולם שלם ואור שלם שיבוא לעולם. לגמרי. בכלל, אני גם ראיתי משהו בעניין, עשרת הדיברות, המילה הראשונה, מתחילה במילה אנוכי. היא מסתיימת ברעך. שבעצם השם אומר לנו, כמו שאתם מתייחסים אליי באהבה, ככה תתייחסו אל הרע שלכם באהבה, כי הרע שלכם זה אני. אתה יודע, נתי, באמת האיזון הזה שאתה מדבר עליו, בין אהבת הבן אדם לחברו לאהבת המקום, זה למעשה פרשת קדושים. הרי פרשת קדושים עוסקת כל כולה באיזונים. בית המקדש זה איזון בין חומר לבין רוח. נכון. זה נקודת החיבור בין המערכות הרוחניות למערכות הגשמיות. כאשר אנחנו מדברים למוסד הניסויים, זה גם איזון בין הצרכים מצד אחד לבין הקדושה ממש. שנמצאת במקום הזה מן הצד השני. ושאנחנו מדברים על הקידוש של יום השבת, זה גם איזון בין העבודה בשוטף, שזה ששת הימים, לבין יום שבת, שזה יום מנוחה לנשמה. גם איזון בין החומר לרוח. זאת אומרת, דרך החומר אנחנו מקדשים את יום השבת ברוח. בדיוק. אנחנו עוד לוקחים את צי החומר, דני. את צי החומר, לוקחים את היין, שזה למעשה גורם לך את המסתול, את חוסר האיזון, ונותנים אותו במקום המאוזן, אז זה הופך להיות קדוש. ממש. ויותר מזה, אם אנחנו כבר מתעמקים, אז גם בנושא של זוגיות, וכל נושא של הדיני טהרה והכל, זה על מנת לעשות איזושהי מסגרת שתכניס את המידה של האהבה במקום מדויק, ושלא תעבור יותר מדי, או שתהיה פחות מדי. כי כל אחד ממלא את התפקיד שלו. אבל יש אהבה אחת שקצת לא מתיישבת לי, זה אהבת הגר. שאני אומר, אוקיי, נכון, צריך לאהוב את הגר, אבל צריך לאהוב גם את זה וגם את זה. אבל התורה פה, בפרשה הזאת, מתייחסת דווקא לאהבת הגר. התורה נותנת כאן דגש, והיא רציני יותר מאשר כולם, ואהבת לרעך כמוך, ופתאום הגר מקבל, כמו שאומרים, פסקה בפני עצמה. למעשה אנחנו רואים בתורה 52 פעמים התייחסות לנושא של הגר. זאת אומרת, הוא מקבל מקום מאוד מאוד מכובד. אפילו יש לנו פרשה בתורה שנקראת על שם אחד מן הגרים, יתרו. וזו הפרשה שעוסקת במתן תורה. זאת אומרת, נתנו לו מקום של כבוד ליתרו. מה באמת הנקודה הזו של אהבת הגר? למעשה הגר מתמודד עם קשיים הרבה יותר בעייתיים מאשר כל אחד מאיתנו. לכולנו יש מערכות חברתיות, התמודדויות בין אישיות וכו'. אבל הגר מקבל את זה במינון כפול. המעבר המנטלי בין עם לבין עם, ההתחייבויות הגדולות שהוא קיבל, וכל הדברים זה דורש מאיתנו רגישות פי כמה וכמה, כדי שנוכל באמת לתת לו את הכניסה הרכה, את ההתחברות, ולכן האלוקים אומר, תשמע, דווקא לאחד כזה שעשה צעד כל כך אמיתי, בלי שהוא מתבקש, הוא יכול להמשיך לחיות את חייו והיה מקבל עולם הבא. אפילו יותר מיתום. הרבה יותר מאלמנה. אבל יש לו יכול להיות חברים. גר הוא ליתום. הוא מתחיל מההתחלה. את הכל מההתחלה. יפה, יפה. למעשה זה המונח ההלכתי. גר שנתגייר כקטן שנולד דמי. כאילו נולד סוג של לידת נשמה כמובן. סוג של לידה מחודשת. הוא יכול להיות פרופסור לצורך העניין. דוקטור. הוא מגיע ממקום עם רקורד מאוד עשיר. אבל פה הוא מתחיל מנקודת אפס. ולפעמים מתחת. וזה דורש מאיתנו משנה רגישות. לדעת להתייחס אליו בצורה נכונה, לתת לו את המקום של הכבוד, וזה למעשה דורש את הפסקה והציטוט המיוחד הזה. גם כי גר היית בארץ נוכריה, ואנחנו צריכים גם לזכור את זה, אבל אפרופו אהבה, אלי פולק. אהבה, כמו שהרב אומר, זה סוג של, זה התקשרות. איפה ההתקשרות שלך לשליחות? למשל, סתם יש איזו בדיחה על מאמא תרזה, שהיא איזו אישה שעשתה הרבה בשביל ילדים וזה, ושאלו אותה, מה החלום שלה? אני רוצה שלכל הילדים בעולם יהיה מה לאכול. לא, אבל מה החלום? איפה ההתקשרות? איפה האהבה? אני רוצה שעל כל שולחן יהיה לחם. איפה? אני מת על ויים. איפה, עזוב, איפה אתם מתקשרים באמת לשליחות שלכם? כמה אהבה צריך לגייס לדבר הזה? זה דבר שתופס אותך 24 שעות ביממה, 365 יום בשנה. זה תופס אותך לפעמים במצבים הכי לא מוכן, הכי לא רוצה שזה יתפוס, אבל זה תופס ואתה שם. המתנדבים שלנו, של איחוד הצלה, זה סוג של, אפשר להגיד אולי מחלה או משהו כזה במובן החיובי, שאיתה אתה הולך. זה משהו שזורם בדם, אתה לא מסוגל לעזוב את זה, אתה מרגיש פספוס עם חשבת שאולי היית קרוב לאירוע ולא טיפלת. זה משהו שקשה קצת להסביר, אבל בהחלט זה ממש... אז מה קורה במצב של... קורה חס חלילה איזשהו אירוע בשבת? מה עושים? אז קודם כל, שבת זה כמו כל יום לגבי אירועים. כמובן, יש דינים מיוחדים של שבת
שצריכים להקפיד עליהם בשביל לא לעשות כמו כל יום חול, כל מיני דברים ש... בהכנה לקראת הזה, דוגמה קטנה, לכבות את האור שנדלק באוטו, כשאתה פותח את הדלת, זה מיותר, לא צריך את זה, ועוד כל מיני דברים נוספים שצריך להכין בשביל לא לעשות את הזה, אבל לרוץ למקרה, לרוץ לאותו אירוע, זה נקרא לך את השבת, זה הותרה... זה אפילו לא חילול שבת נפש, אולי. זה לא חילול שבת, מחלוקת איך להתייחס לזה, אבל בהחלט רצים ומצילים חיים בשבת. מה שכן חשוב לזכור, שבאמת המתנדבים החרדים, זה משהו שצריך תפיסה בבית, אנחנו מדברים על שולחן שבת, זה הילדים צריכים לדעת, להבין מה זה, השבת התארחתי אצל משפחה, ופעם ראשונה שהתארחתי אצל משפחה, והאבא אומר, איך שנכנסתי, אומר לילדים, בואו תראו, אני רוצה להראות לכם משהו. אתם רואים אותו, הוא הולך עם מכשיר, הוא הולך עם זה, ומסתכלים ישר, אומרים, רגע, המכשיר בשבת, אסור, איך אתה זה? ואז הוא מסביר להם שבעצם זה הצלה והצלת חיים, על הדרך שלי הקטנה אומרת, גם אם הוא נוסע באוטו, והם מבינים שזה בא מצורך של הצלת חיים ופיקוח נפש, וזה מה שמותר לעשות. פיקוח נפש, קדושת החיים, הרב, מה ההגדרה של פיקוח נפש? למעשה, נתי, הנקודה, המשפט היותר המדויק, זה לא פיקוח נפש, אלא ספק פיקוח נפש. אני לא צריך שהבן אדם ימות לי בידיים. עצם זה שהוא נכנס למקום שבו נמצא, במקום של ייתכן שהוא יגיע לסיכון חיים, כבר מאיתנו זה נדרש לתת את התגובה הנכונה. עכשיו, איך מגיבים ומה מגיבים? וכמו שציין ידידי אלי פולק, שלמעשה הנקודה הזו זה נקודה הלכתית, שגם חלק מעובדי הארגון עוברים הכשרה איך להגיב מבחינתנו, האנשים הבריאים, מה אנחנו עוסקים בנקודה של פיקוח נפש, ומה נמצא מעבר לכך, וזה מיותר שאין צורך בזה. ופה למעשה אנחנו נכנסים לגבי המטפל. אבל לגבי המטופל עצמו, עצם זה שהוא נמצא בהגדרה של ספק, כבר מבחינתנו אנחנו יכולים לחלל את השבת, כמובן, בנסיבות המותרות. אוקיי, טוב, אז למדנו עוד משהו, ובהקשר הזה גם יש לנו איזה סרטון קטן. בואו נראה. אין מה לעשות, זה ממלא סוג של גאווה. ואני מתאר לעצמי אבל שאתם נתקלים בסיטואציות מאוד קיצוניות. צד אחד, הצלת חיים לפעמים, אבל יש מקרים שאתם לא מצליחים. איך הם מתמודדים עם הדבר הזה? זה קשה מאוד. יש ממש, קודם כל אני יכול לספר עליי אישית, שאני לפעמים במקרים שאני נתקל קשים מאוד, לוקח לי כמה ימים בשביל להירגע מזה. יש מתנדבים שלצערנו גם מגיעים לטיפול נפשי. שהם צריכים טיפול, והארגון כמובן עומד לימינם ומממן להם את כל מה שקרו בכך. יש איזה סיפור שאתה זוכר במיוחד, שהותיר בך איזשהו רושם לחרט לך את זה בזיכרון? יש הרבה סיפורים, אני אספר סיפור אחד באמת של שולחן שבת, שזו סיטואציה מאוד, מאוד קשה שאני זוכר אותה. קיבלנו מקרה אישה בליל שבת, ישבנו בשולחן שבת עם הילדים, אישה ש... ככל הנראה לאחר ילפון, זה מה שהרב הזכיר קודם, ספק פיקוח נפש, לא יודעים בדיוק מה, ככל הנראה אחר ילפון. יצאנו כמה מתנדבים, אנחנו מגיעים לבית,
המראה שנראה מולנו זה היה מראה מזעזע ביותר. האישה שהייתה באמצע שולחן שבת לאכול את המרק, היא פשוט התמוטטה על הרצפה, היא משכה איתה את המפה על הרצפה ככה, ושוכבת, מחוסרת הכרה, לא נושמת. והיא לבד? לא, ומסביבה עומדים ילדים קטנים בכל מיני גילאים, כמדומני זה היה 8 במספר, וכולם בוכים, אמא, אמא תקומי, אמא תקומי. כשאתה מגיע כזה בבית ואתה רואה את הסיטואציה הזאת, זה שוק. אבל שוק, אתה צריך לטפס שנייה ולראות איך אתה בכלל מתייחס. מתחיל פעולה, כן. זה משהו שהוא באמת מאוד מאוד קשה. אבל חלק מהמיונות זה באמת טיפה לאזן את מה שאתה רואה, שומע, ולגשת ישר לדבר עצמו. התחלנו לטפל בה ולעשות לכם פשוט אחיה, אחיה מלאה, עם כל מה שקרוב בכך, עם כל הציוד. באמת ביקשנו עוד עזרה מאוד מתנדבים, ושגיעו מתנדבים נוספים, אחד המתנדבים, התפקיד שלו היה לאסוף את כל הילדים, לקח אותם לחדר, וישב איתם שם ואמר איתם תהילים. זה היה חלק לנתק אותם, לנתק אותם מה... טיפול גם במשפחה עצמה, לא רק בפצוע. זה היה... מדהים. בהחלט זה משהו שסיטואציה מאוד מאוד קשה, גם מהחדר שמעו את הבחיות, את הצעקות ואת כל מה שצריך. עשינו לה החייה מאוד מאוד קשה. עכשיו, כשאתה עושה החייה לאישה, מסיטואציה כזאת, אז חוץ מהאישה עצמה, שכמובן תמיד אנחנו רוצים החייה על כל בן אדם באשר הוא, כשאתה לא מתחבר לעלמי, כשאתה רואה פה ילדים, אתה אומר עצמך, החייה, אם לא בשבילה, בשביל הילדים, ממש. בשביל הבית, בשביל מה זה לאבד אימא, וסתם, שולחן שבת, סיטואציה הזאת, שזאת מאוד מאוד קשה. לשמחתנו הרבה, החייה בשטח הצליחה, והוא פונתה לבית חולים, וכמובן מצב קשה מאוד. וזהו, אני לא ידענו מה קורה איתה לאחר זה. לאחר שבוע וחצי יש לנו מתנדב שגר ממש מול הבית שלה. והגענו אליו, לא יכול כבר לפגש משהו, לקחת כמה דברים מתנדבים, וראינו אותה יוצאת למרפסת, ותולה כביסה, ואנחנו מסתכלים עליה, לא מדברים, אנחנו בעל מוחלט, כולם מדמעות בעיניים, ורואים אותה, ופתאום הילדה שלה יצאה החוצה ככה, ואנחנו ככה ראינו שהיא מסתכלת ומשפילה את המבט, כי לא ככה היה נעים לה. וואו. זה דבר שהוא נותן המון. זה נותן המון כוח. כמובן, אני לא רוצה להגיד סיפורים אחרים שחד ושלום יגמרו ברע, אבל סיפור כזה נותן באמת לכל התמונה האמיתית את החשק, נותן את הרצון להמשיך הלאה. נותן את התוקף גם לתה לעשייה. אבל אין ספק שההתחברות לאירוע הוא התחברות לפעמים שיכולה להיות קשה מאוד. אני באמת, כמו שהרב הזכיר, אני אגיד עוד מילה אחת, ההתחברות למקרה עצמו. המתנדבים שלנו, קודם כל, כיוון שהם באים מתוך הקהילה, חלק מהרעיון הזה, זה לא שאתה הולך ועובד במקום מסוים. אתה חלק מהקהילה, השכן שלך, המשפחה שלך, הרחוב שלך, אתה נותן שירות לכולם, מכירים אותך גם. זה גורם לאנשים להגיע לבתים ולהתחבר לאירוע עצמו. לא פעם ולא פעמיים מגיעים מתנדב לבית ומוצא מצב סוציאלי לא פשוט. נכון. אנחנו מערבים את שירותי הרווחה, הוא מעדכן את המוקד שלנו, המוקד מעדכן את שירותי הרווחה, הבית הזה צריך טיפול, וכן הלאה וכן הלאה. וואו. מוצאים לפני ממש שבועיים היה סיפור שגם אישה שלא הגישה טוב בבית ולא רצה להתפנות לבית חולים בגלל שמי ישמור על הילדים. אחד המתנדבים נשאר בייביסיטר, מה שנקרא, שמרתיו עד הבוקר, הבא נסע לבית חולים והוא חזר הבוקר לילדים. סיפור מאוד מאוד מעניין שהיה לנו בדימונה דווקא, מתנדב שלנו שהוא אחד המתנדבים העיקרים. הגיע לבית שאישה עולה מרוסיה לבד עם הילד שלה בבית, ילד היה בן 12 וחצי, משהו כזה, והיא הייתה במצב לא טוב, הייתה חולה סכרת, אבל לא טיפלה בעצמה, והמצב שלה הידרדר מאוד, הייתה חייבת להתפנות לבית חולים. והיא לא רצה בשום פנים ואופן, המצב שלה היה קשה מאוד, העירו אותה מהמחוסר הקרה מהסכרת, נתנו לה את הסוכר, אבל היא לא רצה להתפנות לבית חולים, הייתה חייבת. והיא ראתה שהיא פשוט מתנגדת בזה, הוא אמר לכולם, תזוזו הצידה, הוא ניגש אליה, מתנדב, שאלת, תגידי לי, מה הבעיה? מה הבעיה? אני פה, אני גר בדימונה, אני המלך של דימונה, מה שצריך אני אעזור לך, תגידי מה הבעיה? היא אומרת, שמע, אני פה הבן שלי, הוא היחיד שלי, אני היחידה בשבילו, אני לא יכולה לעזוב אותו. היא אומרת, תשמעי, אני מבטיח לך פה, אני אשמור עליו, הוא יהיה אצלי עד שתצאי מבית חולים. מה, יומיים, שלושה, שבוע, הוא יהיה אצלי בבית, אין לי בעיה, יש לי בן בגיל שלו, הכל יהיה בסדר. הוא הבטיח לה, והיא הסכימה, נסע לבית חולים. הילד, היא הייתה לבית חולים חצי שנה. וואי. הילד היה אצלו חצי שנה, בשלב הזה הוא עשה לו בר מצווה,
עשה לו מסיבה גדולה. וואי, מדהים. וואי, וזה ממקרה שהוא הלך להציל חיים. מדהים. ההתחברות של אנשים... זכות על ידי זכאי. לא יאמן, ממש. ההתחברות גם... של אנשים למקרה, לזה עצמו, זה חלק מהייחודיות המיוחדת של האנשים האלה. בלי ספק, זה, בלי ספק. גם רואים, זה, גם רואים את זה עליך מתוך איך שאתה מדבר על זה. גם הליווי הזה שאתם נותנים גם אחרי הטיפול, זה... מדהים, זה, באמת. זה הרבה מעבר לטיפול הרפואי. כן, זה אהבת ישראל אמיתית. חלק מזה, אני רק, כן, אני רק מילה אחת אגיד, שחלק מה שאנחנו מצליחים לעשות את זה, כי האנשים שלנו הם כולם חופשיים, פרמדיקים, רופאים, אבל כל אחד יש לו עיסוק שלו, יש עורך דין, ויש בעל מקולת או בעל זה, וכשיש משהו מקרה כזה, לפעמים אתה רואה, כולם מרתמים, היה סיפור שבוע שעבר, אישה מבני ברק שהיא התעלפה, הגיעו לה הביתה ורואים מה קרה, עומדים ואומרים שלושה גברתנים ממס הכנסה, באים לקחת לה את המוצר החום בבית. באותו שנייה מתלווים ואומרים, אוקיי, נטפל בעילפון, אבל מה קורה פה? אז מתלב אחד שהוא עורך דין, קראו לו לשם, הוא ישב במסע ומתן עם עורך דין. או מתלב שיש לו קיינטרינג, הביא להם אוכל הביתה. ויש להם את זה, שימו לה את החשבון חשמל והכל. זה המיוחדות וזה הכיף. מה שנקרא איחוד הצלה. ממש ככה. מאחדים גם דברים שם. כן, כן. טוב, זה מדהים הסיפורים. דני, קודם כל, מה אתה לומד מהפרשה ככה? קודם כל שהפרשה היא קדושים, ויש פה אנשים קדושים. לגמרי. פשוט הקדושה של עם ישראל באמת נבדלת באופן ניכר מהתנהגות העולם. יש פה איזה משהו שרואים ממש. ממש. יש איזה פסוק בפרשה הזו כתוב, והתקדישתם והייתם קדושים, אני השם אלוקיכם. נכון. קודם כל נשאלת השאלה למה והתקדישתם והייתם קדושים. בשביל מה צריך לכתוב את זה פעמיים? יש איזה סיפור שכותב הסנדלר, אחד הצדיקים שחיו בתל אביב. בתל אביב. כן, והוא כתב שבא איזה גוי ישמעאלי, מישהו ערבי, לרשבש, זכר צדיק לברכה, הוא אומר לו, אתם אומרים שאתם קדושים ואנחנו טמאים. איך זה? הוא אומר, אנחנו לפני התפילה רוחצים את עצמנו מהמותניים למטה, עם הרגליים, עם הידיים, ככה מרטיבים את כל הידיים, אתם קוראים לנו טמאים, אתם כולה רוחצים את הידיים שלכם, ככה... בקצר. בנטלה, ככה, שמים מים, מה בשביל... רביעית. נכון. אולי לא שווה המים שלכם, הוא אומר. נכון, טוב, זו סוגיה. כן. אז הרשבש אומר לו, תשמע, אני רוצה לענות לך, אבל אני קצת מפחד, אולי... תעלילה לעלילה, אולי תתעצבן עליי, אולי... אומר לו, אלא נשבע לך, וואלה, אבא, קדש ברוך הוא, שאני לא אעשה לכם כלום. תגיד תשובה. הוא אומר, תשמע, כדי להיטהר ממים, אתה צריך להיות קדוש מהעיקר. זאת אומרת, אם אתה תמה מלכתחילה, לא יעזור לך כל המים שבעולם, אתה תישאר תמה. פינגווין הוא אוף. שחי במים. שחי במים, אבל הוא יחשב לטמא. הוא אף מדינה בעולם לא מכשירה אותו. לעומת זה תרנגולים, כל הזמן תרים במה שנגול. נכון. בהשפעה. נכון. ובהשפעה, בכל מיני מזבלות וזה, ואתה קצת שוטף אותו, שוחט אותו, והוא טהור לדעת כל העולם. פשש, אז הוא אומר, יפה. אתה, כן, אתה לא יכול להכשיר שום דבר. הוא אומר, אוקיי, עכשיו, למה כתוב אז... והתקדישתם, והייתם קדושים, אני השם אלוקיכם. הוא אומר, קודם כל, אתם כעם ישראל צריכים להיות קדושים. אתם צריכים להיבדל משאר הרגלי העולם. אתם צריכים להתנדב בארגוני הצלה. אתם צריכים לחלק אוכל למי שזקוק לו. אתם צריכים לשמור על הקדושה של נשות ישראל. כיבוד אביהם. אתם צריכים להניח תפילין. אתם צריכים לכבד אביהם. אתם צריכים לקדש את השבת. כך אתם תהיו קדושים. כי אתם קדושים מעיקר הבריאה, והתקדישתם והייתם פעם קדושים, אני השם אלוקיכם, לפני שאתם בכלל קיבלתם את התורה, אתם כבר קדושים בהם. איי, וואי, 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 יפה. אני יצרתי את עם ישראל, כתוב בזוהר שהקדוש ברוך הוא יצר את עם ישראל בעצם בחודש ניסן. נכון. זה ראש חודש או חודשים מולכם לחודשי השנה. אני יצרתי אתכם לפני כל העולם, בתשרי נוצר העולם, זה ראש השנה לעולם. נכון. ראש השנה למלכים, ואתם בני מלכים, הוא ראש חודש ניסן. אז אני יצרתי אתכם לפני בריאת העולם. מדהים. ואתם קדושים. מדהים. אתם צריכים להתקדש. איזה יופי, וואי. תשמע, זה גם להתקשר עם, להתכתב עם מה שהרב אומר, על העניין הזה של הקידוש של עם ישראל, הוא מופרד בגלל העובדה שהוא יש לו תפקיד, כמו שאמרת, לעזור לנו. נתי, אפשר להוסיף פה עוד תוספת, דני, זה 70 פנים לתורה, ועשית כל כך מהלך. עלי, עלי, עלי. אני מוכן ונפלא. עלי, זה הסנדלר, לא עלי. שלמעשה,
הקדושה של האדם, כדי באמת לקבל על עצמו שפע של קדושה, הוא צריך ליצור כלי קיבול. נכון. אם אתה יוצר את עצמך ככלי קיבול, אם אתה פתוח לשמוע, אם אתה נמצא במקום טוב, במקום חיובי, במקום של מקבל, והתקדישתם, והייתם קדושים. אז יש מקום להכניס את השפע, את הברכה, את הקדושה, נכון. את כל המעלות הגדולות. מכאן השמיים הם הגבול לאן שיהודי יכול להגיע. לגמרי. תשמעו, אנחנו נמצאים בשולחן שבת. אתה זוכר אולי את השבת הראשונה ששמרת? יש לך איזה זיכרון מזה? וואו, זו שאלה קשה, נתי. כמו שאם שחקן כביכול מקדש את הבמה, שהבמה זה נפרד מהחול, אוקיי? ביום הוא רגיל ככה וזה, הוא עולה לבמה, קורה לו משהו. בשבת, גם אם בן אדם חלילה לא שומר שבת, קורה לו משהו, אם הוא מחליט ביום שבת, אם אני רגיל כל השבוע לראות טלוויזיה, כן. יום שבת אני מנתק את עצמי מהדבר הזה. אתה זוכר את המפגש? תשמע, אני לא זוכר בדיוק את השבת הראשונה, אבל יש איזה, אני לא יודע אם זה ארוך מדי הסיפור הזה, אבל יש איזה שבת אחת שאני זוכר מאוד מאוד חזק. היה לי איזה שנה שקיבלתי איזה פרס, פרס שחקן השנה, וציפיתי שתהיה לי הרבה עבודה אחרי זה, ולא קיבלתי שום הצעה, ופתאום הגיעה הצעה מבית לסין. ולהצעה הזאת, אתה יודע איך קראו? אתה השתתפת בזה. אני לא אספר לך את זה אף פעם. מה? כחול עמוק? כחול בוער. כחול בוער. קיבלתי הצעה להשתתף בהצגה בבית לסין, כחול בוער. קיבלתי גם הצעה כספית מאוד מאוד גבוהה, ואמרתי, יו, סוף סוף. ואז בדיוק התחלתי ככה לשמור קצת שבתות, ולהרגיש את הכיף שבניתוק מהסיגריות, מהאוטו, מהרמזורים, מהדיבורים, פתאום הרגשתי כיף מהניתוק הזה. כיף בניתוק. בקידוש, כאילו, בניתוק. כן, ההתקדשות, הנה ההתקדשות. ובאתי ישר לבית לסין, צביקה, ירון, והייתי כבר עם היד על החוזה, ואז פתאום נזכרתי בשבת, כי אז התחלתי לשמור קצת. ואמרתי, רגע, זה כולל גם עבודה בשבת? אז אמר לי, כן, עבודה בבית לסין. אז אמרתי לו, תן לי לחשוב על זה. עוד לא הייתי חזק. וואי. בעניין הזה, זה לקחת את השבת לעצמך. אנחנו לא גדלנו שם. לא גדלנו בכלל בעניין של ידיעת השבת. זה עצידת יצחק פרטית. זה דבר שאתה יודע שאתה נבדל משאר העולם בכלל, מה יגידו עליך מזה. לא רק מה יגידו. לא רק מה יגידו, איך הם אוכל... הם לא יודעים איך לאכול דבר כזה. לא יודעים. מצעקות מכל המשפחה, מכל הכיוונים, ועיניים מכל הכיוונים. אתה נעשית, השתגעת, אז חשבו על זה שהבני אדם השתגעו. זה לא היה כמו היום, אוקיי, אתה חוזר בתשובה, וואי, תגיד איך זה. הבן אדם משתגע, הסוכן שלי בזמנו, פעם ראשונה גם כן אמר לי, מה הבעיה? תאכל אוכל כשר, אבל תופיע ביום שישי, מה קרה? מצוין. אז אמרתי לו, אני רוצה לחשוב על זה קצת. הוא אמר לי, תשמע, תן לי תשובה עד יום ראשון, זה היה יום רביעי, תן לי תשובה עד יום ראשון, כי אנחנו מתחילים חזרות. וזה היה ביום רביעי. הגיע השבת, ואני זוכר שככה עשיתי קידוש, ואמרתי לעצמי, בתוך תוכי, עוד לא אמרתי ל... אז היא הייתה חברה שלי, לא אמרתי שום דבר, מה ההתלבטות שלי. ואני זוכר שעשיתי קידוש, והתיישבתי על השולחן, ואמרתי לעצמי, דני, אתה הולך עכשיו לצאת מהבית, 7:30 עכשיו בערב, אתה הולך לצאת עכשיו לבן, עם הסיגריות, עם הצירות קפה, עם הכניסה לאולם, עם האורות, עם החולים. כבר התחלתי להרגיש את ה... תדחייה. אמרתי לעצמי, לא, לא, לא. אני לא הולך עכשיו לצאת. והתקשרתי אליו, אמרתי לו ביום ראשון, צביקה, אתה יכול לדאוג לי למחליף? אז לא ידעתי שאסור גם להביא מחליף, כי זה בעצם אני מחתיא אותו, אבל אז לא ידעתי, לא ידעתי דברים. אמרתי, אתה יכול לדאוג לי למחליף? אמר לי, לא. אז אמרתי, אז אני לא לוקח את העבודה. זה היה אחרי חצי שנה שלא הייתה לי עבודה. וואי, לא, וואי. לא יכול. והתלבטתי מאוד מאוד קשה, אבל אני רוצה להגיד לך שהיה איזה רב בירושלים, שאלתי את זוהר יעקובסון, הסוכנת שלי, מה אני עושה? הלכתי יומיים ככה אחרי הלא שאמרתי לבית לסין, הלכתי יומיים בייסורים. היא אומרת לי, אני לא יודעת מה אני אגיד לך. לא יודעת, מצד אחד אתה לא עובד חצי שנה, מצד שני אתה רוצה לשמור שבת. והיא אומרת, יש רב בירושלים, תתקשר אליו. התקשרתי לרב הזה בירושלים, אמרתי לו, קוראים לי דני, אומר מה שם האמא, אמרתי לו מה שם האמא. הוא אומר, תקשיב לי טוב, אתה עמדת בבחינה מאוד מאוד גבוהה בשמיים, ובזכות זה שאתה לא לקחת את העבודה בשבת, עוד שבועיים מהיום, ותבחן אותי על הדבר הזה. אתה תקבל עבודה שתפרסם אותך בכל הארץ, וכל הכסף שהיית אמור לקבל בבית לסין, אתה תקבל פי 3. בקדושה. הוא אמרתי לו, אני רושם את זה.
אז היה יומנים, לא היה אייפונים. אני רושם את זה עוד שבועיים, יום שני. זה היה ביום שני שהתקשרתי אליו, הוא אומר לי, כן. יום שני מגיע אחרי שבועיים, לא היה שום טלפון. אמרתי, טוב, עוד שרלטן אחד, אז זו הייתה תקופה שמלא בבות. נכון. טוב, לך ראשון, יהיה בסדר. המשכתי ללכת רגיל ברחובות. יום שלישי בבוקר, הגיע טלפון בהול מזוהר, דני, מזמינים אותך לפרסומת לתנובה דחוף. ואמרתי, וואי, בכמה מדובר? בכמה כסף מדובר? היא אמרה לי, ממש לא הרבה כסף יחסית למה שהוא אמר, פי שלוש, מכל התקופה שהיית אמור לקבל בבית לסין. התקשרתי אליו, אמרתי לו, תשמע, קודם כל סחטן. אני הולך לקבל פרסומת, ובאמת אני יכול להיות שאני אתפרסם מזה בכל הארץ, אבל פי שלוש הכסף לא כל כך דייקת. הוא אומר לי, תשמע, ככה אני רואה וזה רק ההתחלה. באותו יום שיצא הפרסומת, היה ריגול מצד חברת שטראוס לאותו מוצר. הם הוציאו את אותו מוצר בדיוק באותו יום שהוציא תנובה. והתחילה מלחמה מטורפת בין תנובה ולבין שטראוס. והגענו שם, זה פעם ראשונה שפרסומת הגיעה גם ל-MTV. מהשיגעון שלהם. ואני חושב שבסוף התקופה זה היה כסף כנראה יפה. מסתבר שזה... מסתבר, יכול להיות שיש סיכוי שזה היה פי שלוש. וואי, איזה סיפור. אני ידעתי למה אני מביא אותו לתוכנית. אני ידעתי. אבל אתה יודע, דני, זה בדיוק מה שהבאת את החידוש הקודם. יצירת הקדושה, פתחת את הקדושה, והקדושה הגיעה אליך בכפל כפליים. זאת אומרת, יש פה למעשה איזה סוג של עקדת יצחק. ממש. הוא עקד את הקריירה שלו, הכל למען בורא עולם. את הדבר הכי חשוב, כן. הדבר שהוא השקיע בו וכל כך הרבה זמן חיכה לו, ואחרי תקופת יובש, כמו שאתה מציין את זה, זה כמו מים במדבר. ואתה לוקח את הכל, אתה אומר, תשמע, המים האלה לא קשרים, אני רוצה אלוקים לשמח אותך. זה ממש עקדת יצחק פרטית. זה מרגש הסיפור הזה. זה כמו שאמרת הרב על העניין של, הוא באמת יצר כלי. הוא יצר ממש. כלי לקבל את הקדושה, ובגלל זה הוא גם זכה לעלות גם בגשמיות וגם ברוחניות. אבל לטהר, מסייעים בידו. ממש ככה, בדחיפה. מדהים. ככה, פה קדושה וטהרה, לאט לאט התקדש לו פה לשולחן הילד דוד יעקב, הצטרף אלינו ככה, בלי ששמנו לב, אבל אנחנו נחכה, תחכה איתנו פה על השולחן, תצטרף אלינו, אנחנו הולכים לשיר שיר. זה מזמור לדוד. מזמור לדוד, אדוני רואי לו אחסר, בין עוד אשר יצאני, על מנוחות ינעלני, נפשי יש עובר, ינחני במעל צדק, ינחני במעל צדק, למען שמו, גם כי אלך בגיא המוות, לא אירא, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך, המה ינחמוני, תערוך לפני שולחן. בוא, ספר לנו, מה הכנת לנו? רציתי לדבר על פרשת קדושים. בפרשה יש מצוות מאוד יפות, כמו כיבוד הורים, הדרת בני זקן, לא תנקום ולא תיטור. מצאתי מדרש מאוד יפה במסכת מגילה על אדם שזכה לאריכות ימים בזכות שלוש דברים. שאלו התלמידים את רבי זעירא, במה ארכת ימים? אמר להם, לא הקפדתי בתוך ביתי, לא ססתי בתקלת חבריי, ולא קראתי לחבריי בכינויים ובשמות גנאי.
אני מאוד אוהב את המדרש הזה, כי הוא אומר לי איך להתנהג בחיי היום-יום. למשל, מתי שהאחים הקטנים שלי מתווכחים איתי, אז לוותר להם, לא לסמוך מתי שחבר שלי מקבל עונש, כי זה לא יפה, לא לקרוא לחברים שלי בשמות גנאי, כי אולי כלפי חוץ הם לא מגיבים, אבל מבפנים הם נפגעים מזה מאוד. יפה. ואני חושב שכל אחד צריך לקחת חלק מהמדרש הזה, ונתי, מה אתה היית לוקח? אני אגיד לך את האמת, אני חשבתי על העניין הזה של באמת לא להתעצבן על האחים הקטנים, אבל זה כל כך קשה. כי הם מעצבנים, אבל אני חושב שאני לוקח את העניין הזה באמת, ברגע שאתה אומר משהו או חושב משהו לא טוב כלפי החבר שלך, גם אם הוא לא מראה לך שהוא נפגע מזה, יכול מאוד להיות שהוא כן נפגע מזה. אני רוצה לקחת מה שאתה אמרת פה, לקחת מהדבר הזה עליי, ולנסות באמת לנסות לא לפגוע בחברים שלי. יפה מאוד. מה אתה לוקח על עצמך? אני לקחתי על עצמי הרבה, רק לפני חודשיים היה לי בר מצווה. מזל טוב, יפה, רק לפני חודשיים בר מצווה וכבר אתה יורה כאלה פנינים, כל הכבוד, באמת, באמת, רק תמשיך ככה, תבוא ותביא לנו עוד תובנות. לצערי אנחנו נאלצים להגיע לסיום התוכנית, אני הייתי יכול להמשיך פה עוד מלא, אבל ככה, אלי פולק, מנכ"ל איחוד הצלה, משהו ככה לסיום? כארגון הצלת חיים, משפחה גדולה של הצלת חיים, ראשית, מטרה שלנו היא להגיע לכל אדם שזקוק לעזרה במדינת ישראל תוך 90 שניות. זה מטרת העל שלנו. לצורך כך, אנחנו צריכים להוסיף עוד מתנדבים, רוצים להגיע ל-3,500 כבר בשנה וחצי הקרובים. בעזרת השם. על מנת שבאמת כל אחד יקבל את הסיוע הרפואי בזמן הקרוב ביותר. אני קורא לצופים שלנו לשמוע ולהירתם. מי שנותן בעצם מקבל הרבה יותר. גלגלים לו כל מיני. ומגלגלים לו סוכות, כמו שהרב אומר. זה ברור. אז יש לנו גם תוקף רוחני לעניין. דני, אהוב, רע, חבר, אח, תן לנו. אותו דבר גם אני. תן לנו איזה... מה יש לי להגיד? אתה יודע, באמת המטרה, אני חושב שלי והמטרה של כולם, זה לפתח את העניין של האהבה אחד לשני. שלא יהיו קטלוגים, שלא יהיה הוא לובש חליפה, והוא עוטה זקן, והוא לא יש עגיל באוזן, ולא... להתנקות ולחדור לעיניים של היהודי, כי כל יהודי באמת, כי אחרי שאתה מבין את זה, אחרי כמה זמן שאתה רואה, שאתה מנפה את הלכלוך, נכון. באמת אתה רואה בכל אחד מצוצון מתוקי. כן, מתוקי. כן, כל כן. אחד עם הקטע שלו, עם העיוותון שלו, עם המומון שלו, שנולד איתו משמיים. ממש. דבש. לא לפתח את השנאה. זה מעכב. אנחנו סוף סוף אחרי 2,000 שנה פה בארץ, בשביל מה? תאהבו, תפתחו את האהבה, תלכו הלאה, תקיימו מצוות, תעזרו אחד לשני, כדי שיבוא, הקדוש ברוך הוא לעולם הזה. כמוך. הרב, עם הדברים הנפלאים שנאמרו פה על השולחן, מה אנחנו יכולים לקחת מכל הפרשה להיום? איך זה רלוונטי אלינו? טוב, תראה, למעשה אנחנו נוגעים כרגע בנקודת הסיום, וכמו תמיד אנחנו צריכים להוריד את זה לרמה הפרקטית והמעשית, שאחרי שנעזוב את שולחן השבת, אנחנו עדיין נוכל לימות החול לקחת את זה. אני רוצה לשתף אותך, נתי, את הידידים, אלי, דני, את הילד דוד, וכמובן את הצופים שלנו, לשתף אתכם בחוויה אישית שאני עברתי, איך בן אדם יכול להיות קדוש. בדרך כלל הקדושה נתפסת, אולי תהיה בבית המדרש, וכל היום תיבדל ותתקדש, ואתה ודאי שמגיע לדרגות רוחניות. אין ספק, רבי שמעון בר יוחאי עשה את זה, ויצא לנו רבי שמעון בר יוחאי. אבל איך אני יכול בשוטף, בחיים, ביום-יום, איך אני יכול לקחת נקודה של קדושה? אני רוצה לחלוק אתכם יחד. לא מזמן היה לי אירוע באזור השרון. יצאתי עם מסעה משפחתית מאזור הדרום לאזור השרון. יש לנו שתי אפשרויות לעבור את אזור המרכז, או מצד אחד כביש 4, או מצד שני נתיבי איילון. נתיבי איילון פקוק וכביש 4 פתוח. והנהג ההסעות בוחר להיכנס דווקא לפקק, ולא לעקוב דרך נתיבי איילון. אני בתמימותי ניגשתי ואמרתי לו, תגיד לי, נהג, לא חבל על הזמן, על הכסף, קצר, תחתוך. ואז הוא אמר לי, שימו לב קדושה. הוא אומר לי, תראה, בפני שתי דרכים. דרך אחת מהירה ודרך שנייה שהיא קצת יותר פקוקה. אבל בדרך המהירה יש לאורך כל הציר פרסומות שלא תמיד הן פרסומות ראויות לצפייה ולראייה. במקביל, בכביש השני, אמנם יש פקק, אבל מצד שני אין שם פרסומות. אני מעדיף, כיוון שיש בפניי את שתי האפשרויות, לבחור בדרך הקשה, אבל הבטוחה, מאשר בדרך המהירה, שאולי יכולה לגרום לי שם סיכונים רוחניים. וזה מתחבר למה שדני הביא, שלמעשה, לפעמים הדרך שהיא נראית בהתחלה קשה, היא מביאה בסופו של דבר עוז והדר לבושה. ותשחק ליום אחרון. עוז והדר לבושה. צופים יקרים, אני רוצה...
לסיים, אני לא רוצה, אבל אני חייב, לסיים את התוכנית שלנו, שהיא דיברה היום בעיקר על מצוות שבין אדם לחברו. איך להיות יותר בן אדם, איך להיות יותר נותן, יותר אוהב, יותר מעניק, כדי שנזכה לאחדות ואהבה וערבות הדדית. יש לי חבר שהוא חבר משותף שלי ושל דני שטג, שקוראים לו גילי שושן, שאמר לי פעם משפט, שאלתי אותו, למה חזרת בתשובה? הוא אומר, החלטתי לעשות קריירה מלהיות בן אדם. במקצוע שלי יש הרבה פעמים שאני יכול לקחת למישהו אחר את התפקיד, לדרוך על איזה שחקן מתחיל, או להכשיל עיוור, כמו שכתוב, לא לעשות בפרשה, כדי שלא ייקחו לי תפקידים, אבל אם אני משחרר לרגע, ואני נותן יד לאותו שחקן שמתקשה, אני א', קיימתי מצווה, ב', עזרתי למישהו, ג', העברתי את השפע שניתן לי באותו רגע נתון, ופיניתי מקום לשפע חדש משמיים, בירחתי ויצאתי מבורך, ויום אחד גם הגלגל יכול להתהפך, ואולי אני אצטרך שיושיטו לי יד. ואני רוצה לסכם ולהגיד שכל אותם רגעים שאנחנו לא עושים בשביל האגו, וההרגשה שמנפחת אותנו, כמו הלחם או החמץ, אלא עשייה לשם נתינה, אלה הרגעים הכי משובחים, הכי טהורים והכי טובים באמת. אז הרגעים הנפלאים האלה שחוויתי היום בתוכנית, אני רוצה להודות שוב לאורחים שלי, לידידי הרב אלי עמר, תענוג, תענוג, השם ישמור אותך. אלי פולקס, המנכ״ל איחוד הצלה. עלו והצליחו, שיהיה לכם כל כך הרבה מתנדבים שלא תדעו מה לעשות איתם. דני שטג, שפשוט תעשה תנועה כזאת של תשובה בארץ, אנשים ילכו אחריך עד בית המקדש, אמן. תודה לכם, צופים יקרים, שהייתם איתנו. אבל אני מזכיר לכם שוב שגם העונה הזאת, התוכניות שלנו נמצאות באתר האינטרנט של הידברות, אתם מוזמנים לצפות ולהגיב. אל תחשבו ששכחתי להגיד גם תודה לדוד יעקב, הילד שיושב איתנו, שאמרתי אותו לסוף. אנחנו נתראה שוב בשבוע הבא בעזרת השם, באותה יום, באותה שעה, ועד אז, עונג שבת שלום לכולם. מזמור שיר, באותו סולם עשינו מזמור שיר, ליום השבת. מזמור שיר, מזמור.